זה לא נגמר הדיון. בבקשה, אבישי. בוקר טוב, אתם תסלחו לי, אני א' מאוד מתרגש מהמעמד הזה, אז אתם תקבלו את זה, וגם כיוון שגם אני נפגע פוסט טראומה מהמלחמה הזאת, אני לפעמים מוצף, אתם תצטרכו, אני מקווה שתצליחו לשאת את זה. קוראים לי אבישי שושני, אני בן 52, למלחמה הזאת כבר הגעתי 10 שנים מתנדב למילואים, אל תשאלו אותי למה, אבל ידעתי שהמלחמה הזאת תבוא. וידעתי שיש לי מה לעשות שם. ובשביעי באוקטובר הוקפצנו, גם אני וגם הבן שלי, שאז לקראת סוף השירות שלו בסדיר. אחיו התאום לקח אותו, ו4 ימים אחר כך הוא כמעט נכנס ללבנון. הוא התקשר, אמר לי, אבא, לוקחים לנו את הטלפונים. אני קפצתי עוד באותה שבת לצאלים, אני חלק מחטיבת הנגב, משרת שם כבר כ-30 שנה במילואים. הדבר ההזוי ביותר הוא שביום 14 בנובמבר 23 מצאתי את עצמי בגיל 50, יוצא תחת אש בשביל לחלץ חברים שלי. אחד מהם הצלחנו בזחילה תחת אש, אני ועוד חבר, גם הוא בן 40, לזחול ולחלץ אותו מהמקום, והוא חי היום. את הסמ"פ מ"פ שלי, עמרי דוד, זכרו לברכה, לא הצלחנו להציל, כי את הכדור מהצלף של החמאס הוא קיבל ישר בראש. נאלצתי לזחול על החיים שלי, כי אי אפשר היה לצאת מהבית ולחלץ. הצלחתי להגיע לחברים שלי אחרי 5 דקות ארוכות של זחילה. משם לבית חולים שיבא במסוק. יצאתי מעזה במצב מוגדר פצוע קשה בגלל איבוד אדם. 3 חודשים ויום, אבל מי סופר, כמו שאומרים, שכבתי בחוזרים לחיים בשיבא. אחר כך עוד 10 חודשים של שיקום יום ארוך, 3-4 פעמים בשבוע, 3-4 טיפולים כל יום. במשך כל השיקום שלי, אני חלמתי על 2 דברים. אחד זה היה לחזור לחברים שלי במילואים, והשני לחזור לרוץ. לקח לי קצת יותר משנה עד שחזרתי לרוץ, אני רץ היום 10 קילומטר. בשנת 2025 אני עשיתי 104 ימי מילואים ביחידה שלי בחטיבת הנגב. איך אומרים, את החלק הזה של השיקום צלחתי, יש שיאמרו בהצטיינות. אבל שום דבר לא הכין אותי לזה שבמסגרת ההקפצה האחרונה בשאגת הארי, שבשבת הוקפצתי יחד עם כל הגדוד שלי, לא אני הקפצתי את עצמי, החייגן התקשר אליי. והגעתי עד לקצה של גבול מצרים ליד אילת, ו3 ימים אחר כך מתקשר אליי השליש הפלוגתי, ואומר לי, איך הגעת לפה? אתה מוקפא. למה לא סיפרת לנו? מה זה לא סיפרתי לכם? שנה שעברה עשיתי איתכם 104 ימים. הוא אומר לי, כן, אבל אתה מוקפא, כי זה כבר עבר מהאוגדה לחטיבה, לכל פקידת שלישות בגדוד, עד לפקיד הפלוגתי שלי, וכולם שם כבר יודעים, כי לי, מה לעשות, חטפתי לא רק פגיעה פיזית, כדור בכל רגל, 2 היו שבורות, קיבלתי גם פגיעה נפשית, אני מוכר היום 30%, זה לא הפריע לי לעשות שירות מילואים, לא לי ולא למפקדים שלי. אגב, כשרציתי לחזור, הייתי צריך להיפגש עם הרופא הגדודי, הוא בדק ואישר אותי, נפגשתי עם המג"ד, הוא בדק ואישר אותי, אבל יום אחד החליט אגף השיקום, זאת אינטרפטציה שלי, בסדר? החליט אגף השיקום שאחת הדרכים כנראה למנוע מאנשים לגשת ולבקש הכרה, היא לדאוג שזה יעלה להם. אז במה זה עולה להם? אם היו אומרים לי לפני אם אני אבקש הכרה נפשית, אני לא אוכל לעשות מילואים, התשובה שלי נורא פשוטה, לא הייתי מבקש הכרה נפשית, הייתי מתמודד. ואתם יודעים מה? כמוני מאות ואלפים, אני חבר בקבוצת וואטסאפ עם מאות אנשים כאלה. הייתם אומרים, הנה, אגף השיקום, בשבילכם, אם הייתם אומרים מראש, תהיו מוכרים נפשית, לא תוכלו לעשות מילואים יותר, לא צריך את ההכרה שלכם. יש לי תפקיד. גדלתי בבית שלימד אותי שצריך לתת, וכל אחד במשמרת שלו, אחרת לא תהיה לנו מדינה. אני אתמול לקחתי את הבן שלי למעבר קונטרה, הוא נכנס לתוך סוריה, כבר עושה 500 ימים במילואים, כי את המלחמה הזאת הוא פשוט עוד היה בסדיר בהתחלה שלה. אבל מה שמנסה פה אגף השיקום לעשות, וצירף אליו את צה"ל למערכה, הוא לדאוג שזה יעלה לנו. מה זה יעלה לנו? הרי אם הייתם דואגים לבריאות הנפשית שלנו, או לבריאות הנפשית של החיילים, אז הייתם אומרים את האמת. שהאנשים המסוכנים, והיו 10 שהתאבדו מאז תחילת המלחמה. אתם יודעים כמה מהם היו מוכרים באגף השיקום? 0. אתם יודעים כמה מהם היו בתהליך הכרה? 3. אנחנו, שפנינו לקבל עזרה, אנחנו לא האנשים המסוכנים. אתם יודעים מי מסוכן? אלה שלא פונים לקבל עזרה ולא מקבלים אותה, והם אלה שמתאבדים. אז אם הייתם דואגים
לאנשים שלא יתאבדו, הייתם דואגים שאנחנו נהיה ביחידות, כי כשאנחנו ביחידה, אתם יודעים לעשרות חברים שלי, אני גרמתי ללכת לקבל עזרה ולהגיע לכם למחלקה לתגובות קרב, ולפגוש פסיכולוגים. אני בן אדם שלא ראה פסיכולוג לפני גיל 50. בחיים לא ישבתי בתוך חדר של פסיכולוג. אני מאז שנפצעתי, אז בשיקום ראיתי פסיכולוגית פעמיים בשבוע. מאז שהשתחררתי, אני רואה את הפסיכולוג שלי פעם בשבוע, לא מוותר על הפגישות האלה. רואה פסיכיאטרית אחת לכמה חודשים. מה אני אגיד לכם? כשחזרתי אותו בן אדם מהמלחמה הזאת, התשובה היא לא. האם אני מסוגל ויכול ורוצה לעשות מילואים? התשובה היא כן. ואנחנו טוענים שהצבא הלך פה רחוק מדי, ופסל את כולנו בצורה גורפת, בעוד שמה שצריך היה לעשות, זה לבדוק מי מאיתנו אובדני או מסוכן, ואותו פרטנית לפסול. בסוף אנחנו טוענים שהמתווה צריך להיות לא, תפסלו את כולם, ואז כשאני מגיע לקב"ן הגדודי, נותן לו מכתב מהפסיכולוג שלי, מבין בעניינים האלה, כן? הוא איש מקצוע. אז הוא הולך לקמן של האוגדה, שלא מוכן אפילו לדבר איתי, והוא חוזר אליו עם תשובה, ואני מצטט. אני בשביל להחזיר אותך לשירות, צריך להגיד לאגף השיקום, אתם לא מבינים כלום, ואני נוגד את כל מה שאתם אומרים, ולמרות שיש לך 30%, אני צריך להילחם בשביל להחזיר אותך. למה אני צריך את הכאב ראש הזה? הוא צודק, למה הוא צריך את הכאב ראש הזה? למה צריך כל אחד מאיתנו עכשיו ללכת ולהוכיח שאין לו אחות? אנחנו טוענים שהמתווה צריך להיות נורא פשוט. קודם כל, החייל, יש כאלה שאחרי שעברו את מה שעברנו, לא רוצים לחזור שרת, ומותר להם. תרמנו מספיק. אז פעם אחת החייל צריך להגיד רוצה אני. פעם שנייה המפקד צריך להגיד, אני מוכן, מכיר אותו, מפקד דרגת סגן אלוף ומעלה. מוכן לקחת עליו אחריות, מכיר אותו מספיק שנים, אני רק 30 שנה בגדוד, בסדר? והדבר השלישי הוא שאיש מקצוע יקבע שאין בנו מסוכנות או אובדנות. ואני כל פעם שאני יוצא מהפסיכולוג שלי ומהפסיכיאטרית שלי, כל פעם שהם מוציאים דוח, כתוב בתחתית של הדוח, אין מסוכנות, אין אובדנות. אז למה אני, תוך כדי שאני בשירות בצו 8 בפעם ה-1000, אתם יודעים, אני ב7 באוקטובר, זו הייתה הפעם השישית שהוקפצתי בצו 8. אבישי, תודה. רגע, אז אני אסיים. בבקשה. לא יכול להיות שאתם תפסלו אותנו קטגורית, ואחר כך כל אחד מאיתנו יצטרך להוכיח שאין לו אחות. החייל אומר שהוא יכול, המפקד שלו אומר, אני מכיר אותו והוא יכול, ואין מסוכנות או אובדנות. זה צריך להיות המתווה, ואנחנו דורשים שתבטלו את הפסילה הקטגורית שלנו. הזמן היחיד ב3 שנים האלה שאני הרגשתי נורמלי, זה כשעשיתי מילואים עם החברים שלי. תודה. זה לקחתם לי? תודה. לא, שנייה רגע. אני אומר את זה, אמיר, אני אומר את זה לקרפר, אני אומר את זה לרמ"ח ורן. תראו, א', אבישי כמו כל האחרים דוגרים מרגשים אותנו. ובגללם אנחנו מנצחים, בגלל הרוח הזאת, שלא נתבלבל בזהו. ובאמת בבניין הזה אנחנו מתעסקים רוב הזמן בדיוק בתמונה הפוכה. של איך לא לשרת, איך להשתמט, איך לא משנה, במיוחד בשבועות האלה, ואני לא רוצה להיכנס לזה. אני חושב שאם איש מקצוע כותב בסוף, אין מסוגל, שצריך אומץ, או צריך ביטחון מקצועי. אם הוא כותב בסוף את השורות האלה, כמו שאבישי עכשיו אמר בסוף, וזה מתחבר לדברים האלה, למה הברירת מחדל היא, אוקיי, קודם כל נפלוט אותך, ואז אנחנו נבדוק. זה לא ברירת. שנייה, אמיר, תכף. למה זה כאילו לא ההפך?